אז שלום וברוכות הבאות למיזם לחוסן טבעי. אני נועה פרידמן, אני מדיטטורית מוסמכת, אני מתמחה באנורקסיה והפרעות אכילה, ואני מוזיקאית. והיום כמובן אנחנו נטפל, נשחרר כאבים ופחדים ונשבור תקרת זכוכית למה שאנחנו רוצות ומבקשות. איזה כיף. אנחנו גם לקראת חנוכה. אז האור של חנוכה, כל המקום הזה של ניסים, של הזדמנויות שיכולות להיפתח לנו, זה הזמן, זה זמן מדהים וגדול. בואו ננצל אותו. אז בואו לפני שאנחנו מתחילות, בואו ניקח כמה נשימות עמוקות, ממש לבטן התחתונה. ננשום, ננשום, נכניס אנרגיה מרפא מבחוץ, ונשחרר החוצה את כל המיותר. ושוב, נכניס, נטמיע אנרגיה מרפא של טוב, ונשחרר את כל מה שלא מועיל ולא עוזר לנו. עוד נשימה אחת ארוכה, עמוקה. אפילו נחזיק אותה רגע, ונשחרר. ובואו נתחיל רגע, נתחבר, נשתה. נשפשף יחד, כפות הידיים, נדליק את האש, את האור, נתופף על קווי הקראטה. יד אחת על הבטן, שתי אצבעות, אנחנו פותחות את מרכזי האנרגיה. מצד שני, עכשיו, מלמעלה ללמטה אנחנו מושכות ממש, תרגישו את זה. אנחנו פותחות הקשבה פנימית למה שקורה לנו. תשומת לב, שתי אצבעות מאחורי האוזניים. אני בודקת שאנחנו כולנו מאוזנות, מחוברות, ממוקדות יחד. איזה יופי. זו עוצמה מאוד מאוד גדולה, הקבוצה הזאת. ואנחנו עכשיו נתחיל עם כאבים שיש לנו. כאבים פיזיים, כאבים רגשיים, כאבים שלנו על עצמנו, כאבים שלנו על אחרים. תודה טלי שאת מזכירה לנו לכתוב את כל האנשים שאנחנו רוצים רפואה בשבילם, ולזכור שכל האנשים בעולם וביקום הם גם חלק מהריפוי פה. אנחנו ממש מכוונות לריפוי לכל העולם, גם לאנשי העם שלנו ולאנשי כל העולם, לאנשי המדינה והיקום. ועכשיו אנחנו נעשה רשימה של הכאבים, כמו שאמרנו, רשימה של כאבים שהם פיזיים, רגשיים, על עצמנו, על אחרים, כל דבר שקורה, ונמספר אותם מ-0 עד 10, כש-0 זה הכי נמוך ו-10 זה הכי גורם לנו למתח, לבעיה, מפריע לנו. לטובת מי שהצטרפה אלינו עכשיו, אנחנו בדיוק עושות רשימה של הכאבים.
ועכשיו, אחרי שאנחנו רשמנו, אנחנו בוחרות לנו אחד, איזשהו כאב אחד שהוא הכי חזק עבורנו, ואנחנו עכשיו הכי רוצות לשחרר אותו. הוא הכי משמעותי. אם זה כאב פיזי או רגשי, ממש להרגיש אינטואיטיבית. ישר כזה, מה הדבר הראשון שעולה לי שאני מבקשת לשחרר? ומתוך המקום הזה שבחרנו, בואו נבחר לנו איזה שנקשיב, נקשיב למחשבות שמתרוצצות לנו בלי סוף בראש, ונכתוב אותן מול הכאב. ובעקבות מחשבות שיש לנו, אז יש רגשות שעולים. המחשבה הבאה מתרוצצת ואז יש רגש שעולה. כל הרגשות שעלו בעקבות המחשבות על הכאב, גם את זה בואו נציף ונכתוב את הכל. ועכשיו גם אנחנו ניקח איזה תמונה, דימוי שיש לנו בראש על הכאב שלנו, ממש תמונה שאתם רואות, כמו במסך טלוויזיה שזה פתאום עוצר כזה, התמונה עוצרת, ותכתבו את זה גם, איזה דימוי, איזה תמונה עולה לכם על הכאב שהבאתם. ואם יש איזה כאב שעכשיו צף בעקבות הכאב שהבאתם, כל מה שהצפנו, אז תכתבו, אם זה משהו שעוד לא רשמנו לפני כן, אז זה הזמן. ואנחנו נתחיל עם המערכת החיסונית, ואנחנו נצהיר שאנחנו, כל אחת בחרה הרי משהו כאן, אנחנו מצהירות שהאינטליגנציה הגדולה יודעת בדיוק מה הנושא המשמעותי והספציפי עבורנו פה, בתוך הכאב שבחרנו, לריפוי המיטבי ויותר עבורנו. אוקיי, אנחנו גם עובדות על היבט אחד, בואו נבדוק מהו מתבקש שלנו. עד שש, לא. עד עשר, לא. 11, לא. 12, כן. אנחנו במערכת החיסון הנרכשת. האם זה בתאי T? כן, ההורגים לא. המסיים, אז אנחנו בתאי T מסיים. הם עוזרים למצוא ולאתר ולהרוג את הפתוגן, את מחולל המחלה. בואו נדוק אם זה בדף אחד, כן. הטור ג' לא. טור ד' לא, אנחנו בטור A. 16, כן.
עד שמונה, כן. עד ארבע, לא. עד שש, כן. חמש, לא. שש, ישר. בואו נדוק אם זה כמו שזה. האם זה ישר? כן. האם זה אנחנו הישרות? לא. זה מישהו אחר? לא. זה הכאב? לא. משהו. משהו שאנחנו לא יודעות, משהו קוסמי, משהו שהוא מחוץ לנו, שקשור לישר או לקונפליקט מול הישרות, שקשור לכאב שלנו. בואו מתחת הכתפיים נשחרר. ישר, בתאי T מסייעים. אני וגופי בחוסן טבעי, ואני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני, באופן שלם, מלא ועמוק. נועה, זה ישר או לא ישר? זה ישר. תודה. נאווה, אצלי זה גדול הדף, והדמויות קטנות, זה נראה לי קשור לאיך שזה אצלך במחשב. בואו נבדוק אם יש עוד שם, לא, אבל יש לנו איבר נוסף בהיבט הזה בכאב, כן. בואו נלך לשם. ובואו נעשה. עד שש, כן. עד שלוש, כן. אחת, לא. שתיים, לא. מאח העצם. מאח העצם אנחנו נתופף מתחת לבית השכי. ובואו נבדוק. דף אחד, לא. דף שתיים, כן. עד טור ג', כן. טור א', כן. עד 16, כן. עד 8, לא. עד 12, כן. עד 10, לא. 11, לא. 12, מגושם. האם זה כמו שזה מגושם? לא, זה לא מגושם. האם זה אנחנו שלא מגושמות? זה מישהו אחר? זה הכאב? זה עוד פעם משהו אחר, היום אנחנו בכאב מול משהו אחר. מתייחר מתחת לבית השחי, לא מגושם במאה חייתם. אני וגופי בחוסן טבעי, ואני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני, באופן שלם, מלא ועמור. מה שכשאתם אומרות את המשפט, תפתחו אותם את עצמכם לקבלה. בואו נבדוק אם יש לנו שם עוד במאה חייתם, כן. בדף אחד, לא, דף שתיים, לא, דף שלוש. עד טור ג', כן. טור א', לא. טור ב', לא, טור ג'. עד 16, כן. עד 8, כן. עד 4, לא. עד 6, כן. 5, כן. עצל. כמו שזה עצל, כן. זה אנחנו שעצלניות, כן. יכול להיות שאנחנו גם אומרות את זה לעצמנו. אנחנו עצלניות מול כל מיני דברים. בואו נשחרר שם את הקונפליקט, את הדבר הזה שיוצר לנו מתח מתחת. עצלה במאה העצם. אני וגופי בחוסן טבעי, ואני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני באופן שלם, מלא ועמור. האם יש לנו שם עוד במאה העצם? לא. יש לנו איבר נוסף בכאב, בהיבט הזה, כן. בואו נחזור. האם זה עד 6? לא. עד 10? לא. 11? לא. 12? אנחנו עוד פעם במערכת החיסון הנרכשת. זה מה שאנחנו רוכשים בהמשך החיים. אנחנו לא נולדים עם זה. זה מערכת חיצונית ש... אמורה כבר לזכור דבר, מחלות שהיו לנו ודברים שהיו לנו ולדעת לתקוף את מחולל המחלה. עד שתיים, לא, שלוש, לא. נוגדנים. הנוגדנים על עצם החלה. אוקיי, בדף אחד, כן. עד טור ג', כן. טור א', כן.
עד 16 כן, עד 8 כן, עד 4 כן, עד 2 לא, 3 לא, 4 אדיב. האם זה אדיב? כמו שזה כן, זה אנחנו שאדיבות? לא. מישהו אחר? לא. הכאב? הכאב מאוד אדיב אלינו. תודה לך כאב, בוא נשחרר את הנדיבות שלך, האדיבות שלך, את המקום הזה. אוקיי, בנוגדנים, בואו על עצם החזים. אדיב בנוגדנים. אני בגופי בחוסן טבעי, ואני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני באופן שלם, מלא ועמוק. יש עוד בנוגדנים? לא. איבר נוסף בכאב? לא. אז בואו נחשב את הידיים, נתופף על קווי הקראטה. ננשום רגע. עמוק. נרגיש רגע את הכאב. אולי נתבונן אפילו על הדימוי, אם הוא השתנה, משהו שם אחר. האם יש הקלה, משהו שם משתחרר קצת. מי שרוצה, נשמח מאוד לשיתופים בצ'אט, בדיבור. אוקיי, אנחנו עוברות לפחדים. יש לנו כל מיני פחדים בחיים. פחדים על דברים של עבר, על דברים של עתיד. על אנשים אחרים, על עצמנו, על מחלות, על דברים שקורים בעולם. יש לנו הרבה הרבה פחדים. אני רוצה שתכתבו ממש את כל הפחדים, גם את הפחדים פחד קטנצ'יק, וגם שם תמספרו מ-0 עד 10 את הרמה של הפחד. פחד צריך להיות קשור לכאב המסוים. אני חושבת שהפחד צריך להיות קשור לכאב שדיברנו עליו קודם. לא, לא. לא, לא. זה אחר לגמרי? כן, כזה פחדים עכשיו. הרבה פעמים זה באמת קשור. אבל... אם יש לנו פחד ממחלות שהיו לאחרים, להורים, בדיוק אתמול טיפלתי במישהי שלהורים, לסבתא, היה דימנציה והיא נפטרה מזה, וזה ממש מפחיד אותה. אז פשוט הפחד, אנחנו יכולות לרשום הפחד, זה ממחלת שהייתה להורים, לסבא ולסבתא, או למות ממחלה מסוימת, לקבל את המחלה הזאת שהייתה. ממש להביא את זה כמו שזה.
נאווה, הקור זה כמו כזה של רועדים מפחד או מקור, זה בדיוק זה. זה טוב, אני אשחרר את זה, מעניין איך תהיה לך הרגשה אחר כך. אוקיי, בואו נבחר לנו את הפחד הכי משמעותי עכשיו, שאנחנו הכי שם בפחד שלו. אז תשימו כוונה, תהיו שם. ופה אנחנו ישר נכנסות למערכת החיסונית, לשחרר. האינטליגנציה הגדולה יודעת בדיוק באופן הטוב ביותר מה לשחרר. אוקיי. ועכשיו אנחנו בחרנו את הפחד הספציפי המדויק בשבילנו. בואו נבדוק, אנחנו במערכת החיסונית וגם פה אנחנו בהיבט אחד. האם עד 6? לא, עד 9? לא, 10, 11, 12. אנחנו היום במערכת החיסון הנרכשת. עד 2? כן, תהייתי הורגים? כן. תהייתי הורגים אמורים ממש פשוט להרוג את מחולל המחלה שהוא כבר מכיר. כבר קיבלנו את זה. אנחנו כבר מכירים את זה, אולי זה פחד גם ישן שאנחנו כבר מכירים. וזה חודר עצמו שוב ושוב ושוב, הוא אמור כבר להכיר ולדעת שהכל בסדר, אבל הוא עדיין תוקף. אנחנו מתחת לכתפיים אחר כך מתופף, בואו נבדוק. האם זה בדף אחד? כן. הטור ג' לא. טור ד' לא. אנחנו בטור A. עד 16? כן. עד 8? לא. עד 12? כן. עד 10? כן. 9? לא. 10? כובש. מעניין. האם זה כמו שזה כובש? כמו שזה כובש? כן. האם זה אנחנו שכובשות? לא. מישהו אחר? הפחד? משהו אחר, אנחנו עוד פעם במשהו אחר שכובש. יש לו איזה, הוא צריך לכבוש יעדים אולי, אז הוא כובש. או שכל אחת תמצא לה כזה את המקום הנכון שלה מול הכובש. עולה לי דווקא כובש את יצרו. גם, נכון. רק זה המשהו האחר הזה, הלא מובן כזה, זה מעניין מה זה, באמת. גם חשבתי בהתחלה כובש כזה, אני כובשת בתור האישיות שלי נגיד. אבל זה לא, אבל זה כנראה משהו שם אחר. אז באמת לקחת את מה שמתאים לכם, ובואו נשחרר, מתחת לכתפה. אני, שלום, תרצה. כן, אני מרגישה בנושא של הכובש, זה בדיוק מתאים לי לפחד, כי יש לפעמים מצב שמישהו כובש אותך, ואתה לא יודע, ממש מתאים לי לדימוי מה הולך מתחת לכביש שהוא כובש אותך. יפה. הוא בא כאילו, זה בא כמו מלטף, והפחד הוא, אתה לא יודע, זה מה שאני מרגישה. תודה. תודה ששיתפת ונפרט פה. אז בואו נשחרר, ומה שזה? פשוט השתחרר, כובש בתאיתי הורגים, אני וגופי בחוסן טבעי, ואני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני באופן שלם, מלא ועמוק. יש לנו עוד בתאיתי הורגים? כן. בדף אחד? כן. עד ג' כן. תור א' כן. עד 16? כן. עד 8? כן. עד 4? לא. עד 6? לא. 7? כן. אהוד. לא יודעת מי אהוד או לא אהוד. אהוד כמו שזה? כן. האם אנחנו? לא. מישהו אחר? לא. הפחד? לא. עוד פעם, משהו אחר כאן. בואו נשחרר אותו. לא אהוד בתאי תי הורגים. אני בגופי בחוסן טבעי, אני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני באופן שלם, מלא ועמוק. הלא האהוד הזה יכול להיות שזה גם משהו שאנחנו מנסות להעיף, ואנחנו צריכות דווקא לתת לו מקום ולהתבונן עליו. זאת גם אפשרות. עולה לי מחשבה שאולי האהוד הזה זה המחשבה. לאורך כל מה שאנחנו עושים עכשיו ויצא לנו אחר, יכול להיות שזה בעצם המחשבה על הפחד או על הכאב או על מה נכון, שזה. נכון.
כאילו זה לא בסדר ואנחנו לא רוצים את זה ואנחנו מנסים להדוף את זה, ואתה לא שייך ולא אהוד ועוף ממני. תודה אשתי. בבקשה. אם יש לנו שם עוד בתי אתיורגים, לא, יש לנו איבר נוסף בפחד, כן. בואו נחזור לשם. עד שש, כן. עד שלוש, לא. ארבע, לא. חמש, לא. מערכת הלימפה. האם זה קשרי הלימפה? כן. מתופף מעל החזה. ובואו נבדוק איפה אנחנו. האם זה בדף אחד, שתיים, דף שלוש. עד טור ג', כן, טור א', לא, טור ב', לא, וטור ג'. עד 16, כן, עד 8, לא. עד 12, גם לא. עד 14, לא. 15, לא. 16, פלרטטן. משום מה זה מרגיש לי עוד פעם שזה קשור למשהו הזה. בואו נבדוק. האם זה כמו שזה? כן. האם זה משהו אחר? לא. הפחד? הפחד. הוא מפלרטט איתנו כזה. כאילו הוא לא זה והוא כזה זה, ואולי אפילו מנסה לשכנע למה הוא טוב וזה ושייך. קחו את זה למקומות שלכם, בואו מעל החזה. פלרטטן וקשרי הלימפה. אני וגופי בחוסן טבעי, ואני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני, באופן שלם, מלא ועמוק. הפלרטטן דווקא מתאים, כי זה בא והולך, בא והולך, כאילו הפלרטוט הזה, אני פה ואני הולך ואני בא ואני... משהו. נכון, אבל הוא גם מרגיש לי כמו קצת שובב, כשאת מביאה את זה גם ככה, בא והולך, הוא איזשהו שובבות כזאת, והוא כאילו משחק בנו קצת. כן, כאילו נדמה לך שפותרת את הבעיה, אני חוזר, אני שוב הולך, אני שוב חוזר. נכון, נכון. יאללה, נסלק את המקום הזה, צילקנו. האם יש לנו עוד בקשרי הלימפה? לא. יש לנו איבר נוסף בהיבט הזה? לא. אוקיי, אז מי שלא שתתה, שתפתיה רגע. ועוד פעם אנחנו נשפשף את ידינו יחד, נתופף על קווי הקראטה, ננשום עמוק, ובואו נרגיש את הפחד. אם יש בו משהו שהוא אולי... משהו בו אולי השתחרר קצת, הרבה. משהו רגוע יותר. כמובן, אם מישהי רוצה, מוזמנת בשמחה לשתף אותנו פה. תודה נאווה, שרגוע ומואר יותר בהרגשה. תודה ששיתך. אני יכולה לשתף לגבי הפחד, שהוא היה 10, ונראה לי שהוא ירד ל-0, אני אשמח אם תוכלי לבדוק אם זה באמת נכון. יס. וואו. אלופה. וואו. מאמן. תודה, תודה. אהבה. לא, אני מרגישה שאני בפער, את יכולה לבדוק את זה? האם תרצה בפער? לא. אז כמה זה ירד? כי זה היה מאוד מאוד חזק. זה היה על 10 לפני כן, ועכשיו זה על 10, זה כבר לא על 10. אני מרגישה משהו שמואר שם. אוקיי, זה יותר מואר. אני לא רוצה עכשיו שנעבור אחת אחת, כי אני מרגישה, אני רוצה גם, אפשר לעבור, אבל אני ממש רוצה שתרגישו בעצמכם. לא להיות תלויות ב... וזה תרצה, את נגיד מרגישה שהיא יותר מואר, אז זה יותר מואר, אז זה מדהים. כן. אני רוצה שתלכי עם זה. לפי הדימוי שעשיתי, לפי הדימוי, זה כל כך בדיוק מתאים, כי הדימוי הזה, כאילו משהו יש חיצוני, ויש משהו שאני כאילו הייתי מפחדת להגיע לשם. אוקיי. ועכשיו משהו וזה גם מואר. זה מה שגרם לי, וזה שגורם לי את הבלגן. הבנתי. אז תרגישי, תבדקי.
אמרת שיותר מואר, אז תני למקום המואר הזה מקום, תארי אותו. לתת מקום, גם אם אנחנו מרגישות משהו שהוא קצת השתחרר, קצת, לתת לו מקום, לראות את הטוב, לראות את הקצת הזה שהשתחרר ונפתח ולתת לו את המקום, כי כשאנחנו נותנות מקום לטוב, תת המודע מתחיל גם להסתכל על הטוב, ואז אנחנו מתחילות לזמן לעצמנו טוב. אוקיי, אתן מוכנות לעבור לשבור את התקרה, תקרת הזכוכית? בואו, שבוע שעבר הצעתי לכם כזה להתבונן על המשפט הזה שכל מה שאני רוצה או כל מה שאני מבקשת מתממש. בשביל שתקרת הזכוכית גם תוכל להישבר, זה טוב גם שתבדקו עם עצמכם מה המשפט הזה אומר לכם. האם זה כזה עושה לכם פחד, זה עושה לכם התרגשות, זה עושה לכם כזה, אין מצב, זה לא יכול לקרות. כי אם שם יש גם איזשהו משהו, אז גם אותו תכתבו בלשבור את תקרת הזכוכית. ותכתבו בלשבור את תקרת הזכוכית, או תמשיכו אותו מפעם שעברה, או תביאו משהו חדש שהוא לשבור תקרה שאתם רוצות שיקרה. לא את החוסר שלו, אלא מה הדמיון שלכם. נגיד מי שיש לה בעיה עם הילדה מתבגרת, פעם אחת מי שהיא הביאה את זה, אז לא להגיד הבעיה עם הילדה מתבגרת, אלא הפוך. מה את רואה שקורה? שיש לנו מערכת יחסים טובה, שיש לנו תקשורת טובה. כאלה, להביא את החיובי, את הטוב. נאבה, בזמן שכולם כותבות, את רוצה לשתף אותנו? מה התממש לך? הרמקול שלי עושה רעש? לא. לא? אני עושה לנשים סדנאות של הרפיה, נשימה, חשיבה חיובית, לפי חסידות, לפי בריאות, אני הרבה קצוק, עבדתי בארץ של 25 שנה, ועכשיו ניסיתי ליצור עוד קבוצה, למצוא נשים לקבוצה השלישית כבר, והשבוע פתאום התקשרו אליי, וזהו, ויש לי קבוצה כבר מלאה להתחיל אחרי אחד. מזל טוב, איזה יופי, כיף לשמוע. תודה. הנה, עכשיו הרעה השנייה. תודה. תודה ששיתפת. רק נאבה תחבי טוב כי זה עושה רעש. תודה. וחשוב שאתם משתפות מה שקורה כי זה נותן כזה תקווה ואמונה לשאר המשתתפות. אז בואו רגע ניתן כמה כזה, איזה דקה כזה לכתוב. בואו נעצום יחד את העיניים, ננשום רגע עמוק ותביאו את התמונה שעולה לכם מול תקרת הזכוכית שאתם רוצות לשבור. לא, תחזרי בבקשה למשפט, את נקטעת לי פה, לא שמעתי לך, תודה. ביקשתי לעצום בעיניים, וממש לראות את התמונה שעולה, מול תקרת הזכוכית שאנחנו רוצות לשבור.
ויאללה, בואו נתחיל. וגם כמובן, לא אמרתי הפעם, אבל זה היה לי כזה ברור, שאם יש לכם אמונות ומחשבות ופחדים ורגשות מול לשבור את תקרת הזכוכית, בואו ניתן לזה גם עוד רגע, פשוט לכתוב. יאללה, בואו נתחיל. אנחנו עכשיו בכמה היבטים, אנחנו עכשיו בהיבט הראשון מול יש פה רדיקת הזכוכית. נבא, זה לא היה אתמול האדמור הזה, כן? האור שלו, אבל עדיין פה. עד אתמול והיום. בגלל זה יש אור כזה גדול, אוקיי. אז יאללה, בואו נלך להיבט הראשון, וזה באמת, הנה, יום מסוגל מאוד הישועות לפתיחה, וזה לפני חנוכה, ואומרים שהאור של חנוכה, של כל חג מאיר כבר בשבוע שלפני, וכמה שהימים שלפני, יש לנו כאן מסוגלות גדולה. אז יאללה, בהיבט הראשון, מול לשבור את תקרת הזכוכית. האם זה בצד הימני? כן. בכל הגוף? לא. פלא גוף עליון, עד 8? כן. עד 4? לא. עד 6, לא, 7, לא, אנחנו בבלוטות המוח. עד 2, כן, ההיפופיזה, כן. אוקיי, בואו נבדוק האם אנחנו בתדרים, לא, מחשבות שיש לנו. עד 4, לא, עד 6, לא, 7, לא, דף 8. טור א', כן, עד 10, לא. עד 12? כן. 11? כן. לא מרגיש שמחה מהלב. וואו, משפט יפה. לא מרגיש שמחה מהלב. בואו נראה אם זה כמו של זה. האם זה כמו שזה לא מרגיש שמחה מהלב? לא, זה לא לא מרגיש. זאת אומרת, אני כאילו כן מרגיש שמחה מהלב, אבל... כשיש לנו את ההפוך, אנחנו אומרים לא. אז זה לא לא מרגיש שמחה מהלב, וזה נשמע כמו איזה קונפליקט כזה. בואו נבדוק אם זה שלנו. כן. מול לשבור את תקרת הזכוכית, ומול שמחה. תבדקו איך זה קשור לדבר שאנחנו רוצות לשבור, ונשחרר פה, באמצע המצח. לא לא מרגישה שמחה מהלב, בהיפופיזה. אני וגופי בחוסן טבעי, ואני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני, באופן שלם, מלא ועמוק. יש לנו עוד בהיפופיזה? כן. עד אף 4? לא. עד 6? לא. 7? 8 עוד פעם. תור א', לא. עד 10, כן. עד 5, לא. עד 8, לא. 9, לא. 10. רוצה להיות פה. האם זה כמו שזה רוצה להיות פה? לא, ולא רוצה להיות פה. ואנחנו שלא רוצות להיות פה? לא. זה מישהו אחר? זה התקרה לשבור תקרת הזכוכית? או זה משהו אחר? משהו אחר שלא רוצה להיות פה. ושוב, באמת זה יכול להיות מחשבה, וזה יכול להיות רעיון. אפילו הרעיון הזה שאנחנו מאוד רוצות גם שיקרה, אולי הוא שם איזה משהו שלא. זה יכול להיות משהו קוסמי, שונה, אחר. בואו נשחרר אותו, כי הוא מפריע לנו לממש את מה שאנחנו רוצות. בהיפופיזה. לא רוצה להיות פה בהיפופיזה. אני וגופי זה חוסן טבעי. ואני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני באופן שלם, מלא ועמוק. האם יש פה עוד בהיפופיזה? לא. האם יש לנו עוד דבר בהיבט הזה? לא. אנחנו עוברות להיבט השני.
בצד הימני של הדף, לא. פלג גוף אמצעי. עד 8, כן. עד 4, לא. עד 6, לא. 7, לא. 8, גב. עד 8, כן. עד 4, כן. עד 2, כן. גב כיחידה אחת, לא. שכמות. שתי השכמות, כן. אז השכמות שלנו מתחת לבית השחי. כמו כזה שסוחבים עלינו הרבה. האם זה תדר? כן. בצד הימני? לא. עד 29? כן. עד 24? כן. עד 22? לא. 23? לא. 24 פאנץ' זה של אשמה ובושה להלקאה עצמית. בואו נדוק אם זה כל התדר? כן. והאם זה שלנו? כן. מול הרצון שלנו שישבר שם המשהו הזה, מול כל העניין הזה של מה שאנחנו מבקשות שיקרה, יש לנו שם איזו אשמה ואיזו התייסרות וחרטה. משהו מרגיש לנו לא, לא שלם שם. בואו נשחרר את זה מתחת לבית השחי. תדר 24 פיין בשכמות. אני וגופי בחוסן טבעי, ואני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני באופן שלם, מלא ועמוק. איכשהו האשמה תמיד נכנסת. יש לנו עוד בשכמות? לא. האם יש לנו עוד איבר בהיבט השני? כן. איבר נוסף. בכל הגוף? כן. עד 8? כן. עד 4? לא. עד 6? לא. 7? לא. מערכת חיסון מולדת. עד 4? כן. עד 2? כן. 1? כן. נוטרופילים? אני רוצה רגע שאנחנו... הנוטרופילים בכל מערכת החיסון המולדת בכלל זה מה שנולדנו. אנחנו אמורות להיות כבר מחוסנות שם עם חוסן טבעי שהבנו איתו. וזה מתחת לכתפיים שנתופף. האם זה יהיה תדר? כן. בצד הימני? כן. עד 10? לא. עד 15? כן. עד 13? כן. 11? כן. אין. איזשהו משבר זמני, קריסה, יש לנו מעמסה עלינו. בואו נבדוק אם זה כל התדר, כן, זה שלנו, גם כן. אז, בואו מתחת לכתפיים את אלם. תדר 11, אלם, בנוטרופילים. אני וגופי בחוסן טבעי, ואני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני, באופן שלם, מלא, והעמוק. האם יש לנו עוד בנוטרופילים? כן. עד 20? לא. עד 32? כן. עד 28? כן. עד 23? כן. עד 22? 21? 22. אוק. נטל, מוגזם, החמור שעושה את העבודה, אחריות כבדה. יכול להיות שמה שאנחנו מבקשות לשבור, מרגיש שיש לנו שם גם איזה משהו שיכול להיות עול עלינו. או אנחנו דורשות מעצמנו יותר מדי. האם זה כל התדר? כן. זה בשלנו? כן. אוק, בנוטרופילים. בואו נשחרר. זה 22 התדר, נכון? כן. תדר 22 אוק בנוטרופילים. אני וגופי בחוסן טבעי. אני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני באופן שלם, מלא ועמוק. האם יש לנו עוד בנוטרופילים? לא. יש לנו איבר נוסף בהיבט השני? כן. Okay, כל הגוף, כן, עד 8, כן, עד 4, כן, עד 2, כן, מערכת התנועה והשלד, כן. האם זה עד 3? לא. 4? לא. 5? לא. רצועות. משהו שעדיין קובל אותנו ולא משתחרר.
ולא נותן לנו להשתחרר. מתחת לבית השחי, בצד פדר, כן. בצד הימני, כן. עד 10, כן. עד 5, כן. עד 2, לא. עד 4, לא. סרטו, שלום הספקות שלנו על עצמנו, לא בטוחות, לא סומכות על עצמנו. האם זה כל התדר, כן, או שלנו, כן. בואו מתחת לבית השחי, נשחרר את סרטו. תדר 5, סרטו, ברצועות. אני וגופי בחוסן טבעי, ואני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני, באופן שלם, מלא ועמוק. יש לנו עוד ברצועות? כן. עד 20? כן. עד 10? לא. עד 17? לא. עד 19? 20 מימולוס, זה פחדים שיש לנו. כל התדר? כן. הוא שלנו? גם כן. מימולוס. ברצועות. תדר 20. מימולוס ברצועות. אני וגופי בחוסן טבעי, אני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני באופן שלם, מלא ועמוק. יש לנו עוד ברצועות? לא. יש לנו איבר נוסף בהיבט הזה? לא. אנחנו עוברות להיבט שלישי? כן. רגע, לא הבנתי. מימולוס איפה? במה? בתדר. בתדר. כן. ברצועות. מתחת לבית השחי. אנחנו עכשיו בהיבט השלישי מול לשבור את תקרת הזכוכית. בצד הימני, בכל הגוף, לא. בפלא גוף עליון. עד 8, כן. עד 4, לא. עד 6, לא. 7, לא. אנחנו עוד פעם בבלוטות המוח. המקומות של הבקרה, אני כזה שומרים עלינו שם. עד 2, כן. 1, כן. אנחנו עוד פעם בהיפופיזה. בעין השלישית. תדר, כן. בצד הימני, לא. עד 29, כן. עד 24, כן. עד 22, כן. 20, לא. 21, מאסטרד. זה כזה פתאום שקיעה כזה לדאון, דכדוך, עצב. נבדוק אם זה כל התדר והוא שלנו. כן. גם מושפעת ממה יגידו, איך זה יתקבל אצל אחרים. פה. תדר 21, מאסטרד, בהיפופיזה. אני וגופי בחוסן טבעי, ואני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני באופן שלם, מלא ועמוק. יש לנו עוד בהיפופיזה? כן. הוא זה ששומר, הוא כזה הבוס, הביג בוס, מעל. בצד הימני, כן. כל הגוף, לא. עד 4, כן. עד 2, לא. 3, לא. מוח, כללי. עד 7, כן. עד 3, כן. שלושת קומי המוח, לא. הדורה, לא. הקבישי, לא. הפיה, כן. קרום המוח פיה. וגם בעין השלישית. תדר, כן. בצד הימני, כן. עד 10, כן. עד 5, לא. עד 8, לא. 9, לא. 10, קרב אפל. שזה כפייתיות ואובססיביות ומין כזה מקום שכל הזמן עוסק ב... עיסוק יתר בפרטים קטנים ובתואר מידות, שאני באמת בסדר. בכל התדר, כן. שלנו, כן. הכל עלינו היום, זה טוב. אוקיי. תדר 10, crab apple, בקרום המוח הפיה. אני וגופי בחוסן טבעי, ואני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני, באופן שלם, מלא ועמור. טוב לתת למה שקורה להשתחרר. האם יש עוד בקום המוח? כן.
עד 20, לא. עד 32, לא. עד 36, לא. 37, לא. 38. ווילו, שזה מין חוסר אונים ומרגיש כזה חלש, מריר, מתקפל. לוותר מראש. האם זה כל התדר? כן, והוא שלנו. כן. תדר 38, ווילו, בקרום המוח הפיה. אני וגופי בחוסן טבעי, ואני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני באופן שלם, מלא ועמוק. עוד בקרום המוח? לא. יש לנו איבר נוסף בהיבט הזה? לא. היבט נוסף? כן. אנחנו בהיבט הרביעי. אמרו לשבור את תקרת הזכוכית. כל הגוף? כן. עד 8? כן. עד 4? לא. עד 6? לא. 7? לא. 8? מערכת חיסון מולדת. עד 4? כן. עד 2? לא. בזופילים? לא. תאים דנדריטים. אנחנו בתאים הדנדריטים. הכל קשור לכדוריות הדם הלבנות. המערכת החיסונית מתחת לכתפיים. תדר? כן. בצד הימני? כן. עד 10? לא. עד 15? כן. עד 13? כן. 11? לא. 12? לא. גורס. ייאוש, להרים ידיים, לאבד תקווה. אין טעם בכלל לעשות משהו. כל התדר? כן. ושלנו? כן. אנחנו בגורז, מתחת הכתפיים. תדר 13, גורז, בתאים הדנדריטים. אני וגופי, בחוסן טבעי. אני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני באופן שלם, מלא ועמוק. יש לנו עוד בתאים הדנדריטים? לא. יש לנו איבר נוסף בהיבט הזה? כן. אנחנו עדיין בהיבט הרביעי עם איבר נוסף. כל הגוף? כן. עד 8? לא. 9? לא. 10 הורמונים? לא. מערכות נוספות? 1? לא. השדה האלקטרומגנטי? לא. מערכת שיווי המשקל? לא. מערכת התחושה הפנימית. כזה כמו איך אנחנו חשות מול הדבר הזה. מסביב לטבור. תדר? כן. בצד הימני? כן. עד 10? לא. עד 15? כן. עד 13? לא. 14? לא. הולי? 15. כל מיני רגשות כאלה שהם קשים יותר. כעס, תסכול, רכושנות, חשדנות. בואו נדוק אם זה כל התדר, כן, ואם הוא שלנו, לא. פה זה לא שלנו. של מישהו אחר כלפינו, לא. של תקרת הזכוכית, לא. של משהו אחר. אוקיי? משהו אחר שקשור לרגשות האלה של כעס, טינה, נקמה, אולי אפילו עלינו. שאנחנו מרגישות, ואולי זה לא אמיתי, אבל שאנחנו כזה מרגישות שיש משהו שם מעלינו ש... שלא מאפשר לנו להתקדם כי יש שם כעס או משהו אחר. אז בואו מסביב לטבור. תדר 15, הולי, במערכת התחושה הפנימית. אני וגופי בחוסן טבעי, ואני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני באופן שלם, מלא ועמוק. אנו עוד במערכת התחושה הפנימית? כן. עד 20? לא. עד 32? לא. 36? לא. 37? לא. עוד פעם, ווילו, החוסר האונים הזה. והחלש, לא מרוצה. לא דומיננטי. האם זה כל התדר? לא. והאם זה שלנו? גם. אז בואו נדאוג של מי זה. האם זה של מישהו אחר? לא. ושל לשבור את תקרת הזכוכית, מה שאנחנו עובדות עליו, כן. מעניין. ובואו נבדוק אם זה בצד הימני, לא. עד 5, לא. עד 7, לא. 8, לא. 9,
מרגיש מותקף, מפחד לומר מה שחושב לו. מרגיש מותקף. ומי שמרגיש מותקף, זה מה שאנחנו רוצות לשבור. תתבוננו על זה. ובואו נשחרר במערכת התחושה הפנימית. מסביב לטבור. תדר 38. וילו. מרגיש מותקף במערכת התחושה הפנימית. אני וגופי בחוסן טבעי. אני אוהבת ומקבלת. כל מי שאני באופן שלם, מלא ועמוק. יש עוד במערכת התחושה הפנימית? לא. איבר נוסף בהיבט הזה? לא. האם יש לנו היבט נוסף? גם לא. אז אנחנו עכשיו הולכות לתדר חיובי. אוקיי. צד הימני? כן. לכל הגוף? לא. פלג גוף עליון עד 8? כן. עד 4? לא. עד 6? לא. 7? לא. ולוטות המוח. האם זה ההיפופיזה? כן. שחררנו ממנו לפני כן דברים שליליים, עכשיו אנחנו ניתן לו. נגיד לביג בוס שם, תשמיע בו משהו טוב מול תקרת הזכוכית. אוקיי, האם זה עד 14? כן. עד 7? לא. עד 10? כן. 8? לא. 9? לא. רב אפל, היה לנו אותו גם לפני כן. לקבל את הפגמים, דימוי גוף חיובי, גמישות. עם תואר, או בהיפופיזה. תדר 10, קרב אפל חיובי, תואר מידות, תואר פנימי, ניקיון חיצוני, אמות מוסר גבוהות, קבלה עצמית, קבלת הפגמים, דימוי גוף חיובי וגמישות בהיפופיזה. אני וגופי בחוסן טבעי, ואני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני באופן שלם, מלא ועמוק. תשתו עכשיו להטמעה. האם יש לנו שם עוד היפופיזה? לא, יש לנו איבר נוסף שהוא חיובי? כן. בואו נטמיע בעוד איבר את החיובי. לכל הגוף? כן. עד 8? כן. עד 4? לא. עד 6? לא. 7? לא. מערכת חיסון מולדת, מקומות שהיינו בהם, עד 4, כן, עד 2, לא, פדופילים, לא, תאים דנדריטים, היינו שם היום, מתחת לכתפיים, בואו נלך, עד 14, כן, עד 7, לא, עד 10, כן, 8, לא, 9, לא, אנחנו עוד פעם בקרב האפל, צריך אותו כאן, אה? בואו נשחרר מתחת לכתפיים. תדר 10, קרב אפל חיובי, תואר מידות, תואר פנימי, ניקיון חיצוני, אמות מוסר גבוהות, קבלה עצמית, קבלת הפגמים, דימוי גוף חיובי וגמישות בתאים הדנדריטיים. אני וגופי בחוסן טבעי ואני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני באופן שלם, מלא ועמוק. יש לנו עוד בתאים הדנדריטיים? לא. יש לנו איבר חיובי נוסף, תדר חיובי נוסף להטמיע? לא. בואו ננשום עמוק. עצום עיניים. נהיה נוכחות רגע. וניתן לדימוי לעלות עכשיו מול לשבור את תקרת הזכוכית. איך עכשיו זה מרגיש? יותר אפשרי, יותר פתוח, יותר זורם, יותר מתרגש אולי, יותר רעיונות אולי, מוטיבציה להגשים. אם מישהי רוצה לשתף זה הזמן, אשמח לשמוע.
אוקיי. פלורה, תודה שאיזה אי שקט השתחרר ושזה היה מדויק. זה חשוב, זה תמיד מדויק. גם כשלא מרגישים שזה מדויק, זה מדויק. גם כשלא יודעים למה. אז אני אאחל לכם המשך שבוע טוב וחנוכה שמח. שבוע הבא לא יהיה בחנוכה. משפחה ועניינים. ותיתנו לעצמכם ממש לחוות את האור של חנוכה. להיות בו. זה זמן גדול של ניסים. תשבו מול הנרות. יש בו עוצמה מאוד מאוד גדולה בנרות האלה. תנו להם מקום. ולבקש, לשבור את תקרת הזכוכית עכשיו כל יום מול הנרות. ממש תראו את זה קורה. ספרו אחר כך מה קורה מול זה. תודה נועה, אני כבר מרגישה שזה הולך לקרות. יש. כל הדברים האלה היו ממש מחוברים היום אחד לשני, זה היה מדהים. כן, תודה. כן, ברוך השם. תודה גם לכם, תודה נועה גם על השיתוף פה. תודה נועה. ושממש שיהיה רק בטוב ובאהבה. יום טוב. חנוכה שמח.